אתה יודע מה כתוב על המפה הזאת? זאת מפת ארץ ישראל. מה כתוב כאן? פלסטין, מהמדבר ועד הנהר. הם, מבחינתם אין מדינת ישראל, אפילו לא בין חדרה לגדרה. אבל אנחנו, הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו, ושתי את גבולך מים סוף ועד ים פלישתים. מעט מעט אגרשנו מפניך עד אשר תפרה ונחלת את הארץ. צריך התיישבות, צריך כוחות ביטחון, צריך ליישב את הארץ, הארץ הזו היא שלנו.